şuna bir tada adam olayım. Genelde ilk tada. Tada genelde. Evet. Sen de. Ve. Anam seni yiyorum ve tiyomun עכשיו היה לי מבחן, הלך לי מה זה טוב, אני מקווה שעכשיו ילך לך. לא, אחי, שיהיה לך עם טוב, מה התפרשת? ברוך השם, אח שלי, איך אתה? וואלו, אני מצטערת, היא מילה טובה. מי זה סתם שאני אגיד לך, דבר שלי, איזה יפה היא? וואו, איזה עצור! אנו מציינים את טוב המילה טובה. ברור שאני מפגן על כל ילד שובר במסדרון. קצת מקום בעולם, אבל לא נשכחה. Very good. Better. Supportive, funny. Wonderful, supportive, caring. Okay, that was good. What? ציפור שוב למדתי לעוף, לנחות בשלווה, לא ליפול על התחת. אדם צריך שתהיה לו מילה, קצת מקום בעולם, אבל לא נשכחה. וכל אמיתי לצילה, ורגע מושלם, כדי לתת ולקחת. ולא מהפחד